שלום ילדים, אנחנו בשיעור מדעים. היום נלמד על מצבי צבירה של חומרים מוצקים ונוזליים, ונערוך ניסוי נחמד עם שוקולד, שבטח כולכם אוהבים. לפני הניסוי, כמה הסברים. משתעשעים עם מוצקים. מוצק הוא חומר קשיח. מוצק הוא אחד ממצבי הצבירה של החומר. לדוגמה, שוקולד. נוזל הוא חומר שנשפך. נוזל גם הוא אחד ממצבי הצבירה של החומר. לדוגמה, מים. השוקולד שבתמונה הוא מוצק. איך אפשר לשנות את הצורה שלו? למשל, מצורת ריבועים לצורת לבבות או לכל צורה אחרת. צפו בהדגמה של המורה והשלימו את המילים המתאימות מתחת לכל תמונה. אז כעת אנחנו נתחיל בניסוי. בואו ניגש אליו. אני כרגע מקלה את המצלמה כדי שתוכלו לראות איך אנחנו מבצעים את הניסוי. אז ראשית, אנחנו לוקחים תבנית כלשהי, עם איזה צורה שאתם רוצים. לאחר מכן, לוקחים שוקולד, שהוא כרגע במצב צבירה מוצק. רואים? אנחנו מחממים אותו בערך כדקה במיקרוגל. אחרי דקה, הוא הופך להיות נוזלי. אנחנו יוצקים את השוקולד אל תוך תבנית הקקטוסים בצורה הזו. ולאחר מכן אנחנו מכניסים את התבנית לתוך המקפיא. כעבור שעה, שימו לב, הכנתי מראש קקטוס שהפך ממצב נוזל למצב מוצק. אז אני מקווה שנהניתם. ועכשיו מה שנותר לכם זה לסיים את המשימה בעמוד 8 ו-9. ביי חמודים, להתראות, מקווה שנהניתם.